الدين ما هو منك تابوت وما هو منك شيتكبل على خط لبالي יש كل מיני מנגים שרגין מבית הורב וחיידו הולכים אחרי מנהגי הבעל. אך האם כל דבר הוא מנהג נכון? חלב נוחי? לאכול בכל מקום בו יש הכשר רבנות מקומית? אם אמא של בעלי הייתה הולכת בכיסוי ראש, האם זהו גם כן מנהג שיש ללכת על פיו? ובכללי, האם עלינו לקבל עכשיו את כל מנהגי בית הוריו של בעלי כמובנים מאליהם, או שהם עלינו להתעכב על כל מנהג ומנהג ולהבין את מקורו ולשאול רב אודות תוקפו ההלכתי של המנהג? בנוסף, אבא של בעלי חזר בתשובה בגיל צעיר, כך שמנהג אבות קשה להגיד שיש כאן בוודאות. עכשיו יש פה שלוש שאלות. שאלה אחרונה, מה יעשה בן אדם שלא יודע מה מנהג אבותיו? ילך על פי הרוב. יש כל מיני סוגי אשכנזים, אבל הוא יודע שהוא אשכנזים. אז ילך על פי המנהג של רוב אשכנזים. הרבה סוגי ספרדים, רוב הספרדים, הרבה סוגי תימנים, ילך אחרי הרוב. זה מי שלא יודע. עכשיו, איך יודעים מהו מנהג טעות ומהו מנהג שיתקבל להלכה? אין, צריך להסתכל בספרי הלכה או לשאול תלמידי חכמים. מה כבר אמרו הדרשנים? מנהג אותיות גיהינום. יש מנהג שהוא גיהינום, הוא טעות, צריך לבדוק. עכשיו לגבי מנהג האישה והבעל, או למשל חלב נוכרי, מי שמתיר חלב נוכרי זה לא מנהג טעות, זה פוסקים גדולים התירו בימינו. כי למה חלב נוכרי אסור? שמא הגוי ישים במקום זה חלב נאקה או חלב חזירה. אבל בימינו שיש פיקוח ממשלתי, כותב הרב משה פיינשטיין, זה דומה למה שכתוב בגמרא, שאם יהודי נכנס ויוצא, נכנס ויוצא, הנה, לחכמים לא גזרו, זה מרתת, הוא מפחד. ואין הבדל מרתת מן הגויים, פיקוח, או מרתת מן היהודים. כלומר, אם יתפסו אותו, יסגרו לו את המפעל. יתר על כן, חלב נעקה, חלב חזירה, זה מאוד מאוד יקר, זה בשביל טבעונים, זה מכונים מיוחדים. אז מה? אז הוא יכניס חלב יקר ויסתכן. לכן, מותר חלב נוכרי. ושמחמירים. אבל זה לא מנהג טעות. במיוחד שבארץ, רוב חלב נוכרי זה אבקת חלב נוכרי, שזה היתר נוסף. כי אפשר לומר, חכמים גזרו על חלב ולא על אבקת חלב. שמה תאמרו? אבל זו אותה סברה. אם החלב אסור, גם האבקה. אז אתה הולך על פי הסברה. אם אתה הולך על פי הסברה, אין איסור חלב נוכרי, בגלל מה שהסברנו קודם, שהוא מפחד, נרתק. לא, חכמים גזרו, גזרו. גזרו, גזרו, לא גזרו על אבקה. ממה נפשך? ולכן, אפשר. זה מנהג אבות, זאת אומרת, אם אני
לאוכל חלב נוכרי, אכפת לי מילדים שלי יוכלו, רוצים לאכול חלב נוכרי או לא? לא, זה לא מחייב. אם זה מנהג גבוה, אשכנזים, ספרדים, זה מחייב. זה מחייב מדין, מזה מה זה מחייב? למה אני חייב? אם אני רוצה להיות ספרדי וכו', זה מחייב מדין נדר. נדר חד רבנן. שולחן ערוך לא יודע. כלומר, מי שנהג מנהג מסוים הרבה פעמים על דעת להתמיד, זה נדר. וכיוון שהאשכנזים או החסידים או לא יודע מי נהגו הרבה שנים, הקהילה, זה מחייב. אבל זה מדרבנן. למה? כי אני לא נדרתי, אני לא הייתי שם. אבל כיוון שזה הקהל, זה מחייב. אבל אם זה קבוצה קטנה, כגון לא לאכול שטרויה בפסח וכולו, זה לא מחייב. לאכול בכל מקום בו יש הכשר רבנות מקומית. זה בוודאי לא מן הקטעות, כי הרב המקומי, הוא יודע מה שהוא אומר. אז הוא אומר שזה כשר, זה כשר. וגם אם יש קושיות, חתחילה יש קושיות, יבד אין קושיות, וכן הלאה וכן הלאה. זה לא מנהג טעות. ללכת בלי כיסוי ראש, ודאי שזה מנהג טעות. אז אמרנו, צריך או ללמוד ספרי הלכה, או לשאול רבנים. לא, זה שאלה של... נגיד אבא שלי לא אוכל חלב נוכרי. ואני רואה שיש כאלה שהתירו, אני יכול לעשות את זה? כן, כי אמרנו, זה לא מנהג טעות. כיוון שיש גדולי עולם שמתירים, אז זה לא מנהג טעות. אז זה לא מוגדר כמנהג אבות. איך אני לא מוגדר כמנהג אבות שאני מחויב אליו? אתה שואל אם זה מנהג טעות או מנהג אבות? אם זה מנהג אבות או לא. זה לא מנהג אבות, זה מה שהוא שאל. מנהג אבות זה דורי דורי דורות. אבל לא שאבא, אימא וכולו לא אוכלים שחויה או משהו. אלא קהילות שלמות קיבלו את הדבר הזה. אומר הרי מה זה נדר מדרבנן. לא מדורייתא, כי אני לא נדרתי. אבל הקהילה מושכת. לכן מנהג של אבא, סבא וכולו לא עד סוף כל הדורות. זה לא מחייב. כמובן, בבית הוא לא יעשה בלגן, אבל... מה עם המתנה שש שעות או שלוש שעות? המתנה שש שעות, זה התקבל כבר הרבה דורות, לכן זה מחייב. זה כבר, לא יודע מה, ראשונים. אשכנזים, כי הרמ"א מותר אפילו שעה אחת. נכון, הרמ"א אומר שמותר שעה אחת. הרמ"א אומר, צריך... גמרת סעודה בשרית, מנקה, מסבל, חולה חלבית, חמש דקות אחר כך. אבל, ליתר ביטחון, שעה. אבל, כלל ישראל לא קיבל את הדבר הזה. אין הלכה בזה. כמו הרי מה? חוץ מיהודים, הולנדים, שעה. ויהודים יקים, שלוש שעות, שלוש שעות זה שיטת הרמ"א, אבל החמירו, כי ממילא לא אוכלים כל היום. יש שאוכלים כל היום, נונסטופ, לא בישיבה הזאת, מקומות אחרים הולכים. אבל אדם נורמלי אוכל, הנורמלי, אדם יקה, אוכל כל השעות שעות, והוא צודק. בשבע, ארוחת בוקר, עשר, ארוחת עשר, אחת, ארוחת צהריים, ארבע, משהו קטן, שבע, ארוחת ערב, עשר, ארוחת עשר. ככה נוהגים היקים, וכן, ראוי לנהוג גם מישהו לא יקי. אז כיוון שכן, נהגו שלוש שעות. גילוי רוב, כן. וקיבל על עצמו מנהג של קטניות בפסח, מדורות. זה אחד הספרים. אם זה מדורות, כגון במרוקו, שזה הרבה הרבה דורות, זה כבר אחידה מזכיר, אז זה לא משפחה שלו. זה קהילה שלמה שקיבל. זה הבדיחה. יש אשכנזים, אומרים. מה נאכל? אסור לאכול קטניות.
אין לנו מה לאכול. אפשר לחשוב. יכול להיות, לפעמים הייתה בצורת קשה, אז החמים התירו גם אשכנזים קטניות. ואשכנז ספרדים אוכלים קטניות, ואני דפוק. אין בעיה. אנחנו נתיר לך לאכול קטניות, אבל אתה קם לסליחו כל חודש אלול. טוב, טוב, אני מבטר, אני מבטר. והמרוקאים גם לא אוכלים קטניות, גם קמים כל חודש אלול. דפקו אותך. טוב, הקיצור. אבל הירד בלי כיסוי ראש, אין לזה מקור. ודאי, זה כבר גמרות מפורשות. אז יש פוסקים שמתירים, הרב פיינשטיין, להוציא טפח, מה שנקרא שתי אצבעות. טפח זה 8 על 8, או 2 על 16. אז אפשר 2, בסדר. זה חידוש, אבל אפשר. כי המשנה ברורה, בביאור הלכה מביא בשם הזוהר, לא להוציא כלום, אבל... אבל מה שנוהגים היום לשים סרט, זה הבלים. יש גם בנים נוהגים לשים סרט. הבלים. יש גם בנים נוהגים לשים עיגול צ'יק. זה לא כיסוי. לא שזה כיסוי בלי שיעור. זה בכלל לא כיסוי. כיסוי זה דבר שמחסל. אם כן, אמרנו, צריך לבדוק. האם זה מנהג שיש לו מקום? או זה טעות? מנהג טעות. האם יש מנהג לזרוק מטבעות בדרך? יש כזה רשת לרצפה. מנהג טעות זה שטויות. תן לי צדקה. עכשיו, האם ההורים זה מחייב? ההורים זה לא מחייב. או הסבא, הסבתא. זה מחייב אם זה קהילות שלמות, דורי דורות, וכולו, כגון אשכנזים, או ספרדים, או מרוקאים, וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, לגבי איש ואישה. כן, לפני שיש כתבי, תביא איזה ספר מפה. אחד. יצא ספר חדש, מי שרוצה, פירורים משולחן גבוה, פירורי חשבון נפש ששווים לכל נפש, שלמה אבינר, יוצא לאור למשמת, כמה עמודים יש פה? 18 עמודים, כיס, 3 שקלים. זה עלה 2.25 שקל, אבל זה לא מספר עגול. אז עדיף מספר עגול, זה תירוץ על אהבת הכסף. אז יהיה פה מי שירצה, יקנה. אבל לא צריך ביט או פייבוקס או דברים כאלה. עכשיו, הוא אומר פה, השואל, וכידוע הולכים אחרי מנהגי הבעל. איפה כידוע? איפה זה כתוב? לא בתורה, לא במשנה, לא בגמרא, לא בראשונים, לא בשולחן ערוך, לא במשנה ברורה. הרב פיינשטיין, הנ"ל, אומר, מסכת פסחים, פרק מקום שנהגו, ההולך ממקום למקום, מקבל מנהגי המקום. אם הוא הולך זמנית, אז הוא נוהג כחומרות שלו, חומרות של המקום. אם הוא הולך קבוע, מנהג המקום. למה זה מנהג המקום? בגלל המחלוקת. יעשו מריבות, כנהוג. אז לכן, תעשה כמו כולם, ודי. קל וחומר. אם אני הולך לגור באיזשהו מקום, זה מחלוקת. אז אם האישה באה לגור בבית של הבעל, קל וחומר שיהיו מחלוקות. אם אחד נוהג ככה, נוהג ככה. זה חידוש של הרב פיינשטיין. כן, מה הוא אומר? אם זה לא צריך להיות הפוך, שאתה צריך לקבל את המנהגים של האישה, כי האישה נקראת בית. תראו איזה פמיניסט רווק.
לענייני הכסף על פי הבעל. איזה שבט על פי הבעל. וכן הלאה. רק דבר קטן על פי האמא, יהודי או גוי, אבל זה דבר משני. מה זה משנה? העלו הרבה גויים רוסים כי הם אשכנזים. יהודי או גוי זה פרט קטן, אבל אשכנזי, גם אם זה לא היה עצוב ומצחיק. אם כן, הרב פיינשטיין ככה אומר, אבל זה חידוש של הרב פיינשטיין. כלומר, מן הדין, אפשר, אחד ככה, אחד ככה, ושלא יריבו. מי אומר שחייבים לריב? מי שרוצה לריב בין איש לאשתו, יש לו סיבות לריב מהבוקר עד הערב, על כל פיפס. ומי שלא רוצה לריב, לא יריב. יש זוגות, אחד דתי ואחד חילוני, והם מסתדרים יחד. לא אמרתי שזה שידוך טוב, אבל אחד שינה דרך. והם לא רבים. האישה מסתכלת טלוויזיה בשבת, בחדר שלה, כדי לא להפריע לו, או בסלון, ויושב בחדר אחר. מסתדרים. הרי ממילא חייבים להסתדר. ואם זה לא בנישואין, לא חייבים להסתדר. חייבים להסתדר. אבל המנהג הוא לא להסתדר. וזה לא מנהג קצת. זה מנהג מקובל מהרבה דורות, מבית שני. כמו שבית כנסת, שבתפילה מסוימת, חלק קמו, חלק ישבו. אז הייתה כל פעם מריבה. למה אתה קם? אסור לקום, וזה. ואלה אמרו, למה אתה יושב? אסור להשב. מריבות, מריבות, מריבות. בסוף, יתרו אחד זקן, זקן, שהיה כשיסדו את בית הכנסת. מה אז היה המנהג? בשבת הראשונה. אני אנסה לבדוק. בדק אמר, רבו. אז זה המנהג שרבו, אז הם חייבים לריב. אז בן זוג, הם לא חייבים לריב. האישה, יש לה מנהג משלה. שחרר, תן לה לנהוג במנהג שלה. אם זה מנהג כשר, בין שזה לא כולה, בין שזה לא חומרה. וכתחילה, מנהג בעלה. הוא אשכנזי, ספרדיה, עכשיו היא אשכנזיה. או להפך, הרבי יוסף אומר, ספרדיה, שהתחתנה עם אשכנזי, בבית הוריה יכולה כמו ספרדים. מה? לכבוש את המלכה בבית? אבל זה חידוש של רבי יוסף, כי הוא פוסק שבעצם בארץ ישראל כולם צריכים להיות אשכנזים. וספרדים. למה? כי זה מנהג המקום. כי היו פה הרוב ספרדים. עליית הבית יוסף והלאה, אחר כך באשכנזים, אשכנזים היו צריכים להיות ספרדים. אבל אין הלכה גם אותו כנהוג. למה? זה נכון אם אשכנזי בודד בא לקהילה של ספרדים. נעשה ספרדי. אבל אם זו קהילה שלמה שבה, עם המנהגים שלה, עם בית הכנסת שלה, עם הרב שלה, הם נשארים אשכנזים. רבי יוסף אומר, לא, לא באה קהילה שלמה. באה קהילה שלמה, הכוונה, ירדו מהספינה במים, וואן, טו, אייס, צווי, דרי, אלו! אבל זה לא ככה, ירדו אחד אחד. כמה כמה בטיל. כלומר, יש חלב שמטפטף בסיר ושרי, טיפה, טיפה, טיפה. אחר כך הרוב הוא חלב, זה לא משנה. כי כל טיפה בטלה. אבל זה חידושים. גם הוא פוסק שאסור להיות מרוקאי. כי הספרדים שהיו פה בהתחלה לא היו מרוקאים, אבל המרוקאים חולקים עליו. ונשארו מרוקאים, ויש ביניהם חילוקי דעות, כדי שלא ישעמם. הקיצור, הכי טוב שהאישה תאמץ את מנהגי בעלה. אבל אם לא רוצה,
להקל או להחמיר. לא להריב על הדבר הזה. חבל. שחרר. הבעיה זה הילדים. מה הילדים יעשו? בסדר. נגיד לילדים, אתם הולכים על פי אבא, אמא ככה, בסדר, בסדר. אני מכיר הרבה מקומות. לא רק נשואים. שחלק אשכנזים, חלק ספרדים, חלק תימנים, חלק חלב נוחי, חלק לא חלב נוחי. חוב הגיא 51-53. ורבים על זה? לא רבים. רוצים לריב? רבים על הבנת הרשי והתוספות. זה נושא. נריב על זה, הסתדרים יחד. עכשיו מה שכתוב, שעוברים הלא תתגודדו. אם יש בית דין פוסק ככה, בית דין פוסק ככה, חלק ככה, חלק ככה, לא תתגודדו, אגודות אגודות. אז זה אגודות אגודות, פה בישיבה. חלק אשכנזים, חלק ספרדים, חלק וזה וזה. אז זה רבי יוסף גם כותב. זה מחלוקת חדשה. מחלוקת חדשה תוססים. אבל זה מחלוקת ישנה. אשכנזים, ספרדים, אין לו לא תתגודדו. אנשים התרגלו שיש כאלה ויש כאלה וכו'. אגב, שגרתי בגליל תחתון, קיבוץ לוי, בטבריה היו בתי כנסת אשכנזים שאמרו הלל בראש חודש בלי ברכה, כמנהג הספרדים. למה? כי הם השתלבו בקהילה הספרדית ולכן נהגו ככה. לפעמים היה בא אדמור עם כל הקהילה שלו, היה רואה את זה, כמעט התעלב. מה לא רואה את זה? טוב, סיימנו עם איש ואשתו, שהאיש ייתן לאשתו לחיות איך שהיא רוצה וכו'. כן. אם משפחה בגלות, נגיד הסבא גדל בפולין, אבל עבר למרוקו ועלה עם המרוקאים לארץ. כן, אבל אמרנו, לא הולכים על פי הסבא, הולכים על פי דורי דורות, דורי דורות. אני שואל, הילד הגיע עם אבא שעלה ממרוקו, אבל סבא שלו בדורי דורות. אז אני אומר, הולכים על פי דורי דורי דורות. כי זה קהילה שלמה שהיא קהילה. לא אדם בודד שהחליט להיות בזה. היה פעם תלמיד בישיבה, אתם זוכרים אותו? שלום גליל, ששמו היה גלולה, שזה שם בספרדי. פתאום הוא גילה שאבותיו אשכנזים. הושפז מרוב, צער. אמר לי, מה אני צריך לעשות? אמרתי, אתה אשכנזי. אבל הוא לא יכול, הוא לא יכול. אנוס, טוב, אנוס, רחמנא פטרי. אז הוא ניסה השאר. ספרדי. טוב, הלאה. רק, כן. יכול להתאים, כאילו, לחזור מהנדר? כן, יש שאומרים שאשכנזים שרוצים לאכול קטניות, כי אם לא אוכלו קטניות, הם מתים. כן, למה לאכול? אפשר לעשות התרה. זה לא נכון. אם זה נדר פרטי שלי, אני יכול לעשות התרה. לא בכל המקרים, אבל יש אפשרות. אבל אם זה קהילה שלמה, מה תביא עכשיו באוב כל הקהילה של כל האשכנזים לעשות התרה? אין לעשות התרה. יש המציא עוד דבר. בארץ ישראל אין אשכנזים, אין ספרדים, כולם ישראלים. זה מאוד מרגש. וזה נכון, אבל זה לא קשור לנושא. למשל, בצהל, בדקתי, מחלקה אשכנזים, מחלקה ספרדים, מרוקאים, תימנים שמים, תימנים אנטישמים, וכן הלאה. לא, ברוך השם, זה צבא אחד. אבל אין דבר כזה מנהג אחיד. אמנם הרב גורן עשה סידור אחיד, אבל הוא הסביר. אי אפשר היה להדפיס 1,000 סידורים. ותקיע סידור, אז הסידור הזה, שזה מתקרב לרוב, אבל לא שהוא רצה לפסוק מנהג אחיד. הרוב אמר שהאישה לא מחויבת לעשות כמו הגבר. האישה? האישה לא מחויבת לעשות כמו בעלה. הילדים יכולים להיות לפי האמא?
חתחילה, הילדים צריכים ללכת לפי אבא. כי אמרתי, הכל הולך לפי אבא, חוץ מפרט אחד קטן, יהודי או לא. אבל אשכנזי או ספרדי, זה הולך לפי אבא. כמו כל השבטים. ולא תיסוב נחלה משבט לשבט. הדין שהולך ממקום למקום. כן, והוא מקבל כולי מחומרי המקום שהוא הלך לשם. אז אשכנזי הלך למקום ספרדי, נמצא שם דור או שניים, הוא מתחייב כמו ספרדי על פי מנהגי הקהילה. אחרי זה חזר למקום שיש שם אשכנזים. אז חוזר למנהגי עבודה? נכון. הדין הזה שמקבל חומרי וכולי המקום, זה דין זמני? זה דין זמני, כדי... נכון, כדי לא לריב. הוא לא רוצה לריב. אני הייתי הרבה שנים. בקיבוץ לוי גליל תחתון, שהתפללו נוסח אשכנז, לא נוסח ספרד. התפללי, קניתי סידור, התפללי נוסח אשכנז, כמו כולם. אומנם זה הרבה עוגמת נפש ויסורים, וזה בכל נפשך, אפילו תל נפשך, ולא משנה. אחר כך הלכתי משם, מה שאני רוצה. אז הגעתי לקשת רמת הגולן, אשכנזים ספרדים, מתי לעשות הגבהה? כי אשכנזים אחר כך, ספרדים לפני כן. פסקתי פסק נועז, פעמיים הגבהה. אחר כך הרב שהחליף אותי אומר, אני יכול להחזיר פעם אחת, ילד יכול להחזיר פעם אחת, יודע מה. טוב, עד כאן היום. אז מי שרוצה ספר כזה, אפשר לקנות ב3 שקלים.